עצירת עיניים, אני רק רוצה להרחיב בנושא של שילוב מלחמות דת בארץ ישראל, במזרח התיכון, ושילוב הדת והפוליטיקה. צריך להבין שהאימפריה הרומאית, נעשה את זה קצר, האימפריה הרומאית, כאשר היא מקבלת את הנצרות במאה הרביעית, על ידי קונסטנטין הגדול, בארץ ישראל יש לנו למעשה את האימפריה הביזנטית, כלומר, האימפריה הרומאית עם הדת הנוצרית, ומתחילה, יש שינוי בגיאוגרפיה של ארץ ישראל, ומתחילה נוכחות של כנסיות ומנזרים, כל מה שאתם לא רוצים, לא ארחיב, מאותה תקופה. אלה בעיקר כנסיות ומנזרים מבית היוצר של היוונים, ביזנט, עם השפה ועם ההמנונים ועם הסגנון, מה שאנחנו רואים בכנסיות האורתודוקסיות בכל רחבי הארץ, בנצרת ובכל מקום אחר. כאשר מגיעים הצלבנים ומרביתם, האליטה מגיעים מצרפת, הם משליטים כאן את הדת הקתולית, את הדת המערבית, והם מתעללים באורתודוקסים, הם מתעללים ביוונים, היוונים למעשה משותפים פעולה עם האסלאם. עד היום בצרפת, שהדברים יהיו ברורים, זו התבנית הבסיסית, עד היום בצרפת, המשפחות המובילות, ויש להם רישומים מדויקים, זה אותן משפחות שהשתתפו במסעי הצלב. ולכן ההתערבות הצרפתית לעזרת המרונים, זה המשך ישיר של מסעי הצלב, חד משמעית. זה לא רק המוסלמים מדברים על המשך מסעי הצלב, כמו סדאם חוסיין וכל משכיל ערבי. זו נקודה מרכזית שצריך להבין. ולכן, מה שבני ציין בצדק, במאה ה-19, כאשר טורקיה היא אדם החולה, כל אחד מהמעצמות מנסה לנגוס בתחום שטחי ארץ ישראל, צרפתים הולכים עם הקתולים, וגם מייסדים מנזרים קתולים, הרוסים הולכים עם כל הכנסיות היווניות האורתודוקסיות, כי יש את השיתוף פעולה האורתודוקסי, והאנגלים הולכים עם הדרוזים ועם היהודים, דבר שלא משמעות. הבאתי את התובנה הזאת כדי שתבינו מה ההקשר הדתי למעשה שהשפיע על המזרח התיכון אז, במאה ה-19, ועד היום, יש לזה גם השפעה לגמרי הקמת דת ישראל באמצעות המנדט הבריטי. אז זה ממש כהשלמה קצרה, לשים את הדברים בפרספקטיבה הדתית ההיסטורית. אנחנו עכשיו ברשותכם נעבור לקטע הרוסי, למכלול היחסים בין רוסיה ולגבי המאפיינים האישיותיים של המנהיג, של הצאר, של פוטין, ומי כמו יעקב יכול לתת הרצאה על כך, בבקשה. תודה.